קובי עבד, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אביו של תאי, שחקן הנבחרת. מה נשמע? ישנת כבר הלילה? בסדר כמו. בקושי. עיכלתם? הוא מעכל? האמת כן. אתה יודע, היה טורניר די טוב של הנבחרת. הם היו חדורי מטרה, כולם, כולל תאי. היה בהם המון אמונה שהם הולכים לעשות את זה. הגיעו לגמר. אני חושב שבאמת, הנבחרת לא נפלה מנבחרת אנגליה. אפילו בשלבים מסוימים של המשחק הייתה עדיפה. אבל בסדר, בוא לא נשכח את ה... באמת, החבר'ה האלה עשו היסטוריה. והרבה אנשים מוכתבים שבעצם לא חזרנו עם הגביע. הם לא חזרו עם הגביע, יותר נכון. אגב, בהרבה מאוד נקודות במשחק הם היו יותר טובים מאנגלים, בטח במחצית הראשונה. זה בטח נורא מתסכל ואפילו כואב במובן מסוים. זאת אומרת, זה היה כל כך קרוב. נכון, היה מאוד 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 קרוב. וכן, יש קצת תחושה של תסכול. לראות את החבר'ה האלה בוכים בסוף המשחק, עושה משהו ככה קצת בלב, אבל באמת, כולנו גאווה בבחורים האלה, ואני חושב שהם עשו טורניר מדהים, אני חושב שהצוות המקצועי הכין אותם בצורה פנטסטית, והביא אותם לקצה היכולת שלהם, ועל זה מגיע להם כל הכבוד. תגיד, עוד שאלה אחת, אתה שולח את הילד שלך לחוג כדורגל בגיל מאוד צעיר, ושם הוא מתפתח, ופתאום הוא נכנס לקבוצה, ופתאום אתה בשבתות מתרוצץ איתו בכל מיני מקומות, הרי זה מה שעושים ההורים לאורך הרבה מאוד שנים, בכל מיני מגרשים מוזרים, בכל מיני שכונות, ואז יום אחד אתה קם בבוקר, והילד שלך חלק מנבחרת, ולא סתם נבחרת, נבחרת שהופכת לסגנית אלופת אירופה. זה משהו שתיארת על עצמך, אפילו ברמה הכי אובייקטיבית, אפרופו הכדורגל הישראלי, שאתה מכיר אותו מן הסתם מגיל צעיר. אני מכיר את הכדורגל הישראלי, המון חברים שלי עוסקים בתחום הזה. אני חושב שכן, כמו שאמרת, זה להתעורר בוקר אחד ולהבין שהילד שלך מייצג את המדינה. זו התרגשות מטורפת. במיוחד הטורניר הזה, שהנבחרת עשתה הישג מדהים, והייתה הענות, וכל המדינה הרגשנו, ממש שכל המדינה מאחורי הנבחרת הזאת. אנחנו באופן אישי עם הילד שלנו, אתה יודע, חיים סוג של חלום כבר בשנה האחרונה בגלל שהוא משחק בחול, אז מבחינתנו הגשים חלק מהחלומות שלו, והוא בדרך להגשים עוד כמה חלומות בדרך, אבל בהחלט, זו נבחרת שהביאה המון גאווה, ומגיע להם שפוענה. ותאי כבר קיבל הצעות מחול? הוא היה תותח לא קטן. תאי כבר בחול. תאי כבר בחול. תאי כבר שנה משחק. לא, אני התכוונתי, אתה יודע, להתקדם. לזה אני מתכוון. הוא כבר עשה צעד אחד בחלק שלו להתקדם במקצוע שהוא ברר בו. ואנחנו מקווים שמשם הוא באמת יגיע לקבוצה יותר בכירה. כרגע המטרה שלו להתקדם בפס ואיינדובן ולשחק בבוגרים שם. איינדובן, איזו קבוצה משנות ילדות שלנו, אני זוכר את פס ואיידהובן ההולנדי. אורייט, המון תודה קובי, וברכות, תמסור גם מאיתנו, תודה רבה. שבוע טוב, ביי.